בחברון אנחנו ישבנו בתל רומדה, שכונה כזאת למעלה, שהיו שם כמה קרוונים של יהודים. יותר למטה היה בית הדסה, אם זה נקרא, זה היה פחות או יותר המרכז של הקהילה. ושוב כמה בתים של יהודים באזור. כשכמו שאתם יודעים, הרוב היהודי בחברון הוא היה בערך פי 10 ערבים מיהודים באזור הזה, אבל דובר על כמה בתים בין הרבה בתים של ערבים. ועוד איזה ריכוז של יהודים יותר לכיוון היציאה מהעיר, לכיוון קריית ארבע, שם לא ממש הגענו, זה כבר היה פלוגה אחרת שישבה שם. אחת המשימות היו שתי עמדות בסמוך למרכז הזה של הקהילה, בית הדסה, אם אני לא טועה. אז היו שתי עמדות, היה רחוב ראשי שגם הרבה פלסטינאים משתמשים בו, שתי עמדות משני הצדדים שלו, שאחת המטרות העיקריות שלהן זה לגרום לזה שערבים לא יעברו שם ברחוב, שזה סמוך למרכז של הקהילה. אז זה היה מין דרך עוקפת, היה מדובר בלא מעט מדרגות ואיזה שביל מסכן כזה שעולה ויורד. פשוט היו עושים עיקוף כזה, שזה כלל גם הרבה מדרגות. למה אני אומר את כל המדרגות? כי היו אנשים זקנים, היו ילדים קטנים שיום יום שולחים אותם. זה היה ממש מגוחך כאילו לעשות עיקוף כזה. אישית מאוד כאב לי העניין הזה, שהייתי חייל די מורעל וציוני וישראלי גאה, וכל ערבי שעובר פשוט אסור לו, כי כביכול הוא מהווה סיכון ביטחוני למרכז של הקהילה, שכאילו יש שם הרבה יהודים, ואז הוא שולחים אותו ללכת מסביב.